אני מכירה את בר ביצוע, אני יודעת מה זה גמר, ואני יכולה להגיד לך שכל מי שמגיע לכאן היום ומסתובב בחממה אומר, מי בנה את הדבר הזה? כי באמת הכל פה לפרטים מדויק. וזה כיף מאוד גדול להביא לכאן אנשים ולשמוע מה הם אומרים, ובטח גם לבר ביצוע זה מחמם את הלב. כי זה באמת מקום שכל מי שבא לכאן שואל אותנו מי בנה את המקום. ובסוף זה הכל אנשים. נוצר חיבור מאוד טוב. עבדתי עם בר ביצוע בעבר, והיה ברור לי שכשאני בונה כאן אני עובדת שוב עם בר ביצוע. וכן, ואני אמשיך לעבוד איתם, הם יודעים את זה כבר. אנחנו נמצאים בחממת The Kitchen, חממה שהוקמה על ידי שטראוס ב-2015. חממת The Kitchen היא חממה שעוסקת בעולמות הפודטק. אנחנו כל שנה מכניסים מספר חברות שבעצם נכנסים תחת תוכנית של רשות החדשנות. אז בפרויקט הזה לקחנו 2 אדריכלים, היות והפרויקט היה מאוד מורכב בהסתכלות שלנו. מצד אחד משרדים, ופה הבאנו את חגי נגר, ובמקביל היינו צריכים גם מומחה להרמת מתחם המעבדות, שהוא מאוד מורכב. ואיתנו עבד דדי לשם. הוא מורכב כי אנחנו בעצם היינו צריכים לבנות בחלל יחסית מוגבל ולייצר את כל התשתיות האפשריות לסטארט-אפ כדי לפתח מוצרים מקצה לקצה. והיות וכל סטארט-אפ מגיע מעולמות אחרים, עם חומרים שונים, היינו צריכים גם למנוע התערבבות של חומרים שיכול לייצר בעיה, וגם כן לתת לכל סטארט-אפ את הספייס שלו, כדי לעבוד על הפיתוח ולא להרגיש מאוים מסטארט-אפים נוספים שנמצאים באותו חלל. כשאנחנו זכינו במכרז החממות השני, שזה בעצם על סמך הקמנו את קיצ'ן 2, עלתה המחשבה לעזוב את אשדוד ולעבור קצת יותר למרכז, כשמבחינתנו רחובות הייתה באמת המטרה. אז אני חושבת שהטלפון הראשון שעשיתי זה היה לחבר'ה בבר ביצוע, שאותם אני מכירה הרבה מאוד שנים. ואמרתי, אני צריכה מקום ברחובות, תיאטרו מקום. יום אחרי זה אני כבר הייתי כאן, בבניין הזה ובקומה הזאת, וצילמתי לצוות שלי את המקום, הם כולם היו בהלם, איך אנחנו ככה מהר מאוד איתרנו מקום, וזה הרבה בזכות המערכת יחסים הזאת שנוצרה עם השנים עם בר ביצוע. וכך בעצם התחלנו, והתהליך היה ארוך, אבל מהרגע שסיימנו את התכנון ונכנסנו לביצוע, הייתה לנו עוד מגבלה, היינו צריכים לעמוד בלוחות זמנים מאוד מאוד צפופים. ואני חושבת שלהרים מקום כזה ב3 חודשים, זה מדהים, זה היה סופר מאתגר, ועם כל הקשיים אנחנו ללא ספק הצלחנו פה לעמוד במשימה. הייתי סופר מעודכנת, אבל אני יכולה להגיד לך שהייתי מאוד שקטה עם מה שקורה, ידעתי שאם יש בעיה, אני אשמע עליה. הכל היה מאוד מאוד מתוכנן, כשהלחץ הכי גדול היה לוחות הזמנים. אז אני חושבת שכולם כל כך התכנסו כדי להגיע ללוחות הזמנים, כדי שאנחנו נוכל להיכנס בזמן לכאן. אז אני חושבת שהכל היה מאוד שקוף, שזה דבר מדהים. אין משהו שנתקלתי בו באיזה דילמה או חשיבה, שבר ביצוע לא הגיעו ונתנו לי את הפתרון. איך אומרים, בנינו כאן אימפריה בסוף. אבל היינו צריכים לעמוד בתקציב מסוים. ואני חושבת שהיצירתיות הזאת של בר ביצוע והיכולת שלהם לראות את הדברים קצת יותר לעומק ולבוא ולהגיד לי מה חשוב, מה פחות חשוב, מה כדאי שתשימי את הדגש ואיפה אפשר לוותר קצת. הנקודות האלה מבחינתי היו קריטיות להצלחת הפרויקט, ובאמת לא מובן מאליו שגם עמדנו בתקציב. אני חושבת שהיכולת של בר ביצוע לעבוד עם אנשים שהם לא מהתחום, לדייק להם את הפרטים, להיות שקופים איתם, כי זה דבר שהוא סופר משמעותי כשאתה לא מבין בתחום מסוים, ויושב מולך אדם שמשקף לך ואתה מרגיש בטוח. אתה יודע שכל דבר שהוא יעשה, הוא יעשה כדי שלך יהיה את הכי טוב שיכול להיות. זה מבחינתי א' ב' במערכות יחסים כאלה. אני חושבת שאני אישית, אני אספר על עצמי, אני חושבת שהגשמתי פה חלום. אז כשאני נכנסת בבוקר בדלת ואני עוברת לכיוון המעבדות ורואה את הדבר האדיר הזה שהקמנו פה, ובואי, אין מקום כזה בישראל. מרכז החדשנות שאנחנו הקמנו כאן תחת חממת The Kitchen,
הוא באמת הייחודי מסוגו. קודם כל, אני תמיד נמצאת כאן בשביל להמליץ. ובר ביצוע יודעים שכשפונים אליי, אני אומרת בלי בכלל לחשוב פעמיים. ואני לא אוהבת לתת המלצות על אנשים שאני לא מכירה. אז ברגע שאני נתתי המלצה על בר ביצוע, אני סמוכה ובטוחה שאנשים ירגישו כמוני.